מצוין, ותודה לכל אלה שהם פה, למרות שיש דדליין של יורוקריפט. למי שלא יודע, אז יכול לצאת לכתוב מאמר, יש עוד זמן. כן, אוקיי, אז אני אדבר על חישוב בטוח של מעגלים אריתמטיים. זאת עבודה משותפת עם בני אפלבאום, מקומי, וליאור זיכרון, מסטרנט שלו, ואיוון דמגרד ומייקל נילסון מדנמרק, מארוס. אולי לפני שאני אכנס לחלק היותר טכני של ההרצאה, העבודה הזאת היא חלק מכיוון מחקר כללי על סיבוכיות של קריפטוגרפיה. כן, אז יש פה אולי אנשי סיבוכיות בקהל, בן לי, יש פה עוד מישהו? בכל מקרה, מי שמחפש שאלות מחקר בתפר של בין קריפטוגרפיה וסיבוכיות, אני חושב שיש הרבה כאלה, ויש גם אלגוריתם די פשוט לייצר כאלה שאלות. תיקחו פרימיטיב קריפטוגרפי, יש הרבה כאלה, ומספרם גדל והולך בלי עין הרע. תיקחו מדד של סיבוכיות, זה יכול להיות גודל מעגלים, זה יכול להיות עומק מעגלים, כן, יכול להיות סיבוכיות תקשורת עבור בעיות מסוימות. תיקחו בוליאני או אריתמטי ותקבלו שאלת מחקר. עכשיו, זה נראה אולי קצת חסר פואנטה, או לא יודע, זאת אומרת, לא ברור שכל הצירופים האלה מעניינים, אבל מסתבר, לפחות בניסיון שלי, שיש, אם לוקחים בעיה מהסוג הזה ומנסים לדחוף את הסיבוכיות למינימום, אז מקבלים דברים מעניינים גם בקריפטו ולפעמים מחוץ לקריפטו. כן, אז סתם לתת דוגמאות. לדוגמה, שאלה כמו סיבוכיות תקשורת של חישוב בטוח, למי שהיה בהרצאה של יהודה, כן, לנצח את החסם של גודל המעגל, מבחינת תקשורת של חישוב בטוח במודל של תורת האינפורמציה, כן, אין פה שום דבר חישובי. שאלה כזאת היא קשורה לשאלות של locally decodable codes, כן, שזו שאלה פתוחה בגדול, שרב הנסתר על הידוע בתורת הקודים ותורת הסיבוכיות. שאלות כמו, אולי אני אשאל אתכם שאלה, אפילו קצת הקל, אם אתם לוקחים פרימיטיב של פונקציה פסאודו-רנדומית ומנסים להקטין את הסיבוכיות שלה כמה שאפשר, למה זה מועיל, או איפה האפליקציות של זה? קושי של למידה, נכון? אם יש לנו פונקציה, יש בעצם שתי אפליקציות, כן, פונקציות פסאודו-רנדומיות עם סיבוכיות נמוכה, גם נותנות תוצאות קושי של למידה, מחלקות סיבוכיות שיש בהן פונקציות פסאודו-אקראיות הן קשות ללמידה, וגם הן נותנות חסמים של natural proofs, כן, הן אומרות שיש למשל שאלות פתוחות, לקבל פונקציות פסאודו-אקראיות מאוד יעילות, שיסבירו למה קשה לקבל חסמים תחתונים סופר-לינאריים על גודל מעגלים. כן, אז באמת בהרבה מאוד, אני אתן עוד דוגמה שרלוונטית להרצאה הזאת. כן, ההרצאה הזאת עוסקת בשאלות של חישוב בטוח, מסוג השאלות שדיברו עליהן בשתי ההרצאות האחרונות, כשהפוקוס כאן זה על סיבוכיות חישובית. מישהו יכול לנחש, לא ספציפית התוצאה שאני אדבר עליה, אבל נגיד הצלחתם להשיג חישוב בטוח במודל שיש הרבה שחקנים ורוב הגון, והצלחתם למזער את הסיבוכיות החישובית הכוללת שהיא נגיד קבוע כפול גודל החישוב, גודל המעגל, כן? זה בעצם המושג האולטימטיבי של היעילות שאני אדבר עליו בהרצאה הזאת. למה זה יהיה רלוונטי? זאת אומרת, איזה תוצאה בסיבוכיות זה יכול לתת או זה ייתן? יש ניחוש? כן, שוב, השאלה היא לקבל חישוב מבוזר בטוח של רוב הגון עם הרבה שחקנים של מעגל, והמטרה היא שסך כל החישוב הכולל של כל השחקנים יהיה דומה לגודל המעגל. יש ניחוש מה זה ייתן? זה ייתן איזושהי תוצאה, זה יפתור איזושהי שאלה פתוחה בסיבוכיות. יש למישהו רעיון? אוקיי, אז זה יפתור, זה ייתן PCPים שסיבוכיות החישוב שלהם היא לינארית, שבהם הפרובר הוא רץ בזמן לינארי, שזאת שאלה פתוחה. כן, וגם העבודה הזאת ממש צמחה מעבודות שנתנו, יש לבני עבודה על הגאפ ETH אסמפשן בפוקס, שממש צמחה מעבודה שאנחנו ממשיכים אותה וכולי. אז באמת, הקדמה קצת ארוכה,
ואני רוצה להגיד ששאלות מהסוג הזה, מעבר לאפליקציה הישירה שלהם בקריפטוגרפיה, בחלק מהמקרים נותנות גם אפליקציות מחוץ לקריפטוגרפיה. אוקיי, אז אחרי הקדמה ארוכה, בואו נעבור לדבר על הבעיה של חישוב בטוח. כשאנחנו מדברים על חישוב בטוח, על פרוטוקולים כלליים לחישוב בטוח, אנחנו צריכים להגיד איך אנחנו מייצגים את הפונקציה שאותה אנחנו רוצים לחשב. וצורת הייצוג הקלאסית, גם בעבודות משנות ה-80 שהתחילו את התחום, וגם בעבודות, נגיד, החדשות ביותר של האימפלמנטציה, כמו אלה ששמענו עליהן מיודה היום, הצורה הסטנדרטית לייצג פונקציות זה על ידי מעגלים בוליאניים, כן, שלוקחים ביטים ומבצעים עליהם פעולות אטומיות של end or not. כן, והפרוטוקולים הקלאסיים לחישוב בטוח, הסיבוכיות שלהם היא פרופורציונית, סיבוכיות החישוב היא פרופורציונית לגודל המעגלים, כשבאופן טיפוסי, כשאין רוב הגון, אז החישוב הוא אפילו סופר לינארי בגודל המעגל, או הוא גדל עם רמת הבטיחות שרוצים להשיג. אוקיי, בעולם האמיתי, בהרבה מקרים, אנחנו נתקלים בפונקציות שנראות ככה. כן, יש לאנשים אובססיה עם מספרים, אנשים מתעניינים בכסף, בזמן, מרחק, זווית, הסתברות, כן, כל אלה מספרים שאנשים מתעניינים בהם משום מה, ולפעמים גם רוצים לבצע חישובים מבוזרים, שהתוצאה שלהם, הקלטים שלהם זה מספרים, הפלטים שלהם זה מספרים, והפונקציה שאותם מחשבים מיוצגת בצורות כאלה, שאולי כבר שכחתם שהן קיימות, חלקנו שכחנו שהן קיימות. מה? כן. אוקיי, אז כמובן ש... אין כאן בעיה, כי תמיד אפשר להשתמש במעגלים בוליאנים, זה מודל אוניברסלי, אבל משיקולי יעילות, זה לא רעיון טוב במקרים האלה. אוקיי, אז זה נותן מוטיבציה לשאלה המרכזית שאני אדבר עליה, והיא חישוב בטוח של מעגלים אריתמטיים. מעגלים אריתמטיים הם מעגלים שמחשבים פונקציה מעל שדה סופי, נחשוב על השדה הסופי כשדה גדול, תחשבו על זה, תחשבו על איבר בשדה כמספר של 100 ביטים, כן, 50 ביטים. ומה שהמודל החישובי הזה מאפשר לנו, זה כמו מעגל בוליאני רגיל, רק שפעולות הבסיסיות הן של חיבור, חיסור וכפל מעל השדה. ואם אנחנו לוקחים חישובים פשוטים, כמו הדטרמיננטה של המטריצה 3x3 הזאת, אפשר לחשב אותם, לייצג אותם ישירות על ידי מעגל אריתמטי מעל שדה, כשאם אנחנו מבצעים את החישוב כאן למשל מעל הממשיים או השלמים, פשוט אפשר לבחור את השדה שהוא יהיה מספיק גדול, שהתוצאה תהיה איבר בשדה. כן, ZP עבור P מספיק גדול למשל. בהרבה מקרים זה לא מספיק, ואנחנו צריכים להסתפק באפרוקסימציות של הפונקציה על ידי מעגל בוליאני, וכאן יש תחום שלם, תורת האפרוקסימציה, כן, מקרה פרטי שלה זה למשל טורי טיילור שהשתמשו בהם, למשל בעבודה של יהודה ובני על אלגוריתם למידה בטוח. אז בהרבה מקרים אחרים אפשר לעשות אפרוקסימציה של פונקציות מסובכות כאלה על ידי מעגלים אריתמטיים קטנים, וכשזה לא מספיק, אז שילוב של פעולות אריתמטיות עם פעולות בינאריות כמו השוואה, באמת יכול לפתור משפחה רחבה מאוד של בעיות בצורה יעילה, כשצוואר הבקבוק בדרך כלל זה החלק האריתמטי של החישוב. אוקיי, ויש הרבה דוגמאות בתחומים שונים של חישוב בטוח, שבהם משתמשים בחישוב בטוח של שערים של מעגלים אריתמטיים למטרות שונות. אתן אנקדוטות מהשנים האחרונות, אז למשל יש עבודות על דיפ לרנינג בטוח, איך לא, או יש עבודות על למצוא, שמדינות שונות רוצות למצוא מה ההסתברות ששני לוויינים שלהם יתנגשו. כן, כמובן שהמיקום של הלוויין שלך והכיוון תנועה שלו זה מידע רגיש, ומדינות לא בוטחות אחת בשנייה, זה ממש פרויקט דרפה, אני חושב, שהניב מימושים. אוקיי, אז זאת השאלה שבה הרצאה מתמקדת, ואנחנו מתעניינים בסיבוכיות של החישוב, כשיש לנו שני פרמטרים של סיבוכיות. הפרמטר המרכזי שנדבר עליו זה סיבוכיות חישובית, כן,
כמה פעולות אריתמטיות הפרוטוקול צריך לבצע, וגם להתעניין בסיבוכיות התקשורת של הפרוטוקול. נוח למדוד את הסיבוכיות במודל בלק בוקסי, שבו יש לפרוטוקול, השחקנים, הם לא יודעים אפילו, אין להם אפילו תיאור מפורש של השדה, אלא רק יש להם גישה לשדה כקופסה שחורה. זאת אומרת, הם יכולים לבצע פעולות בשדה ולדגום איברים אקראיים מהשדה, אבל הם לא יודעים, נגיד אם השדה הוא GFP, אז אין להם תיאור של P. המגבלה הזאת היא מגבלה שהפרוטוקולים שלנו יקיימו, אבל השאלות הפתוחות שאנחנו פותרים או מתייחסים אליהם בעבודה הזאת, הן פתוחות גם אם תיקחו מודל יותר ליברלי, גם אם למשל תאפשרו לפרוטוקול לבצע פעולות של עיגול, או כמו שעושים כשמשתמשים בהנחות כמו LWE. אז השאלות הן שאלות רחבות, אבל המודל שבו נוח למדוד את היעילות, זה מודל שבו משתמשים בשדה כקופסה שחורה, והסיבוכיות החישובית זה מספר הפעולות הבסיסיות של השדה שאפשר, שאותם הפרוטוקול מבצע, וסיבוכיות התקשורת זה מספר האיברים של השדה שאותם שולחים, ויש לפרוטוקולים גם עלות נוספת, אבל היא תהיה זניחה, אני לא אספור אותה במדויק, אבל תאמינו לי שכל הפעולות הלא אריתמטיות הן זניחות יחסית לפעולות האריתמטיות כשהשדה גדל. אז זה המדד, זה המודל הפורמלי. אוקיי, אנחנו נתמקד ב... יש הרבה מודלים לחישוב בטוח, מה שאנחנו... המודל שבו אנחנו נתמקד זה מודל של שני שחקנים, או באופן כללי יותר מספר קבוע של שחקנים כשאין לנו רוב הגון, והשחקנים הם honest but curious, כן? או היריב הוא פסיבי. זה המודל שבו תעסוק העבודה הזאת. נתמקד בעיקר ביעילות אסימפטוטית ולא קונקרטית, ובעיקר בחישוב ולא בתקשורת. והתוצאה העיקרית שלנו זה פחות או יותר הדבר הטוב ביותר שאפשר היה לצפות אליו מנקודת מבט של החישוב, מספר הפעולות האריתמטיות שהשחקנים בפרוטוקול מבצעים, הוא דומה עד כדי קבוע כפלי למספר, לגודל המעגל, כלומר למספר הפעולות האריתמטיות שצריך לבצע ללא כל מגבלות של בטיחות. וזה עד כדי איזשהו גורם חיבורי שתלוי בפרמטר הבטיחות, והתוצאה הזאת משפרת תוצאה קודמת שבה היה גורם פולילוגריתמי ב-K, K זה פרמטר בטיחות, כפלי. התוצאה הזאת היא מתבססת על הנחות חזקות, אבל הנחות האלה הן נראות אפילו יותר שמרניות מההנחות למשל שהתוצאה הקודמת הזאת השתמשה בהן. ואני רוצה לציין שלמרות שההתמקדות היא בעיקר ביעילות אסימפטוטית של חישוב, יש לחלק מהתוצאות גם אפליקציה ליעילות קונקרטית של חישובים מסוימים. ספציפית, אם יש לכם חישוב שבו יש הרבה פן-אוט, כמו מכפלה של וקטור במטריצה או סקלר בווקטור, כן, חישובים כאלה, אנחנו משיגים שיפור גם קונקרטי ביחס לתוצאות הטובות ביותר שידועות קודם, בלי קשר לסימפטוטיקה, וגם שיפור מבחינת סיבוכיות התקשורת ולא רק מבחינת הסיבוכיות החישובית. כן, אז התוצאה העיקרית של העבודה היא תוצאה תיאורטית, אבל חלק מה... לפחות לאיזשהו תת-פרוטוקול בתוצאה העיקרית, יש לו רלוונטיות ליעילות קונקרטית. אוקיי, אז התוצאה המרכזית שלנו הייתה ידועה כבר במקרה של מעגלים בוליאנים, תחת ההנחות המתאימות, וכרגע אני הולך לתת איזושהי סקירה של איך משיגים את התוצאה הזאת במודל הבוליאני, ואחר כך ננסה להכליל אותה למודל האריתמטי ונראה איפה ניתקע. אוקיי, אז התוצאה למקרה הבוליאני היא בעבודה משותפת עם אייל, רפי ועמית. והפרוטוקול, שוב, יש לנו כאן מעגל בוליאני בגודל S, והמטרה היא ששני שחקנים יבצעו, כן, השני השחקנים יש להם, הקלטים של המעגל הם מפוזרים ביניהם בצורה שרירותית, והמטרה שלהם היא לדבר אחד עם השני ככה שבסופו של דבר ידעו שניהם את הפלט של המעגל, בלי שהם ילמדו שום מידע נוסף על הקלט של השחקן השני. אז הצורה שבה זה נעשה, זה יש שני שלבים עיקריים. שלב ראשון, זה להשתמש בפרוטוקול הסטנדרטי של GMW, גרסה פשוטה שלו למקרה של יריבים פסיביים, כדי לעשות רדוקציה של החישוב של המעגל בגודל S, לאורדר של S, פעולות של אובליביוס טרנספר של ביטים.
מה זה Oblivious Transfer? Oblivious Transfer זה פרוטוקול פשוט לפונקציה שבה לאילון יש שני ביטים, לי יש ביט של בחירה, ואני מקבל את הביט של אילון שאותו אני בחרתי, בלי ללמוד שום דבר על הביט השני, ואילון לא לומד שום דבר על איזה ביט אני בחרתי. כן, אז זה מין פרימיטיב אטומי, אבן בניין אטומית לחישוב בטוח, זה הכרחי לחישוב בטוח באיזשהו מובן, וזה גם מספיק. ואם אנחנו רוצים לחשב מעגל בוליאני בגודל S, אז מספיקות לנו אורדר של S הפעלות של פרימיטיב הזה כדי לבצע את זה. כן, אז עשינו רדוקציה של הבעיה לאורדר של S Oblivious Transfers, ועכשיו החלק העיקרי עושה רדוקציה של הבעיה של אורדר של S Oblivious Transfers למספר קטן של Oblivious Transfers של מחרוזות. כן, זה בדיוק אותו פרימיטיב, רק שעכשיו אילון מחזיק זוג מחרוזות, והמחרוזות האלה יהיו קטנות. כן, יש לנו כאן מספר קטן של פעולות על קלטים קטנים, אז ברור שאת הדבר הזה ניתן לבצע בזמן שהוא אפילו יותר קטן מ-S, אבל הרדוקציה יש עלות נוספת. כן, שני השלבים ברדוקציה, יש להם חישובים נוספים של אורדר של S. כן, אז כל שלב ברדוקציה יש לו חישוב, עלות חישובית של אורדר של S. סך הכל קיבלנו חישוב שהוא לינארי בגודל המעגל. איך מתבצע השלב השני? השלב השני הוא מתבצע על ידי איזשהו מקרה פרטי מיוחד של גישה של ביבר להרחבה של Oblivious Transfer. כן, אני לא אפרט יותר מדי בצורה, אני אגיד, בשקף הבא אני אגיד את הפרטים ההכרחיים לצורך ההרצאה הזאת, בלי להיכנס יותר מדי לאיך בדיוק עושים את זה. אוקיי, אז בואו נהיה קצת יותר ספציפיים לגבי השלב הזה. אז הרדוקציה מאורדר של S Oblivious Transfer של ביטים למספר קטן של Oblivious Transfer של מחרוזות, הוא מתבצע בשני שלבים. השלב העיקרי הוא משתמש בשני פרימיטיבים. אז הגישה של ביבר היא באופן כללי משלבת יצרן פסאודו אקראי כלשהו עם שיטה כלשהי למה שנקרא ערבול של מעגלים. כן, הכללה של מה שנקרא טכניקה של יאו של garbled circuits. כן, אז הגישה של יאו אומרת, תנו לי איזשהו פתרון לבעיית הגרבלינג ואיזשהו סודו רנדום ג'נרטור, ואני אתן לכם פרוטוקול שמייצר הרבה Oblivious Transfers של ביטים ממעט Oblivious Transfers של סטרינגים, כשהאורך הכולל של הסטרינגים הזה הוא דומה לאורך של מה שביבר באופן כללי נותן זה רק רדוקציה של S Oblivious Transfers של סטרינגים למספר קטן של ביטים למספר קטן של Oblivious Transfers של מחרוזות, ואנחנו רוצים לגרום לאורך הכולל של המחרוזות האלה להיות דומה למספר ה-Oblivious Transfers של ביטים, ואת זה אנחנו עושים על ידי בחירה קפדנית של שני המרכיבים. גישת את הפתרון של הגרבל סירקלס אנחנו משתמשים במימוש של השיטה של יאו, אבל עם שימוש ב-one time pad בתור הצפנה, זה מין גרסה information theoretic של גרבל סירקלס, ובתור סודו רנדום ג'נרטור אנחנו משתמשים ב-PRGs לוקליים, שבהם כל פלט תלוי במספר קבוע של ביטים של הקלט, כשהרחבה שלהם היא פולינומית. אורך הפלט הוא פולינומי, נגיד ריבועי, באורך הקלט. עכשיו, ההנחה שקיימים כאלה גנרטורים היא לא הנחה סטנדרטית, זאת הנחה או גרסה שלה הוצגה לראשונה על ידי גולדרך בשנת 2000, אבל כיום יש לנו הרבה יותר הבנה ואמונה בהנחה הזאת, בין השאר בעקבות עבודות של בני, שהראו איך לקבל את הפרימיטיב הזה מגרסאות יותר חלשות שלו, וגם עבודות קריפטואנליזה שניסו לתקוף את הבניות הקנוניות שעודד הציע, וגם בשנתיים האחרונות יש לזה אפליקציה לצורך obfuscation, general purpose obfuscation, ועבודות של רייצ'ל לין ואחרים, ובעקבות העבודות האלה יש לנו היום הרבה יותר אמונה, הפרימיטיב הזה כמעט הפך לפרימיטיב קריפטוגרפי סטנדרטי. כן, מוני? שאלה אם העבודות האלה מעלות את האמונה או מורידות? עבודות של obfuscation או של... לא, עבודות של obfuscation הן בסך הכל ממקדות יותר תשומת לב, הפרימיטיב הזה נותן יותר מוטיבציה לשבור. למשל, יש עבודות ששוברות גרסאות חלשות של זה. כן, אבל שוב, השאלה היא, האם אתם מאמינים, כן,
יותר שפקטורינג הוא בטוח ביחס למחשב קלאסי, נגיד, לא קוונטום, כן? אם אתם מאמינים שפקטורינג הוא בטוח, או מאמינים שהפרימיטיב הזה קיים, או שהבניות הקיימות הן בטוחות, לא ברור על מה כדאי לאמר. אולי אני הייתי מאמר דווקא על זה שהדבר הזה יותר בטוח, כן? פשוט יש פחות מבנה, והתשובה היא שאף אחד לא יודע, אבל זה היום פרימיטיב שהוא יחסית מסתכלים עליו, ויש יותר ויותר אמונה בזה שלא ישברו אותו בקרוב, בוא נגיד ככה. מבחינתי זה לא, דברים מהסוג הזה הם לא יותר גרועים מפקטורינג למשל. אוקיי, החלק הקל זה לקחת את ה, עכשיו יש לנו אובליביוס טרנספר של מחוזות שאורך, כן. כן, אני חושב אבל שמעבר זה יש גם אלמנט סוציולוגי בהנחות שאנחנו מחשבים כסטנדרטיות, באיזה אנשים בקהילה שלנו הציעו אותם, וגם אקראיות של מי, אנשים הסתכלו במקרה על בעיות מתחומים מסוימים, אבל כן, אני מסכים לגמרי מה שאתה אומר. אוקיי, חלק הקל, אז יש לנו כאן, שוב, בעזרת השני זה דבר שקיים בלי הנחות, וכאן יש הנחה. עכשיו אנחנו רוצים לייצר את ה-Oblivious Transfers של מחוזות שהאורך הכולל שלהם זה order של S על ידי לייצר את זה בזמן שהוא לינארי ב-S, ואת זה קל לעשות על ידי גישה של הצפנה היברידית. עושים Oblivious Transfers של מחוזות קטנות שהן בעצם מפתחות שמצפינים את המחוזות הארוכות, ואז מה שאנחנו צריכים זה הצפנה שניתנת לביצוע בזמן לינארי, וזה אפשר לבצע על ידי גרסה חלשה יותר. כל PRG שניתן לחישוב בזמן לינארי, שזה בפרט נובע מאותה הנחה, אבל אפשר לקבל את זה בהנחות יותר חלשות. אוקיי, עוד כמה זמן יש לי? אוקיי. מעולה. יופי. אז אוקיי, אז אני מזכיר מה המטרה. המטרה היא לקחת מעגל אריתמטי ולבצע אותו, לחשב אותו בצורה בטוחה עם מספר פעולות אריתמטיות שהוא לינארי בגודל המעגל. אז בואו ננסה לחכות את הגישה הקודמת. אז השלב הראשון היה מקודם במקרה הבוליאני, היה להשתמש בפרוטוקול של GMW כדי לחשב את המעגל עם bit oblivious transfer. אז בואו ננסה להכליל את זה למקרה אריתמטי. אז מסתבר שבמקרה הזה יש הכללה אריתמטית טבעית ומוכרת. במקום Oblivious Transfer אנחנו לוקחים גרסה אריתמטית שלו, שנקראת Oblivious Linear Function Evaluation, או OLE בקיצור, וכאן יש פונקציה שבה לי יש איבר בשדה X, לאלון יש זוג איברים בשדה A ו-B, והפלט שלי, כן, אני אמור ללמוד רק את הפלט ולא שום דבר יותר מזה על A ו-B, זה AX ועוד B. כן, אז אפשר לחשוב על זה בתור, לי יש נקודה, לאלון יש פונקציה אפינית של הנקודה שלי, כן, או צירוף לי, כן. ואם תיקחו את המקרה הפרטי של שדה הבינארי, אז בעצם יצא שאני יכול לבחור בין, ה-X שלי הוא בוחר בין, כן, בין B ל-AXOR B, שזה שקול לבחור בין זוג ביטים. כן, אפשר לקודד זוג ביטים ככה שבחירה ביניהם זה בחירה בין משהו, כן, בין B ל-AXOR B. כן, אז זאת היא הכללה טבעית, ואכן הכללה טבעית של הפרוטוקול של GMW מאפשרת לבצע חישוב בטוח של מעגל בגודל S על ידי אורדר של S פעולות OLE כאלה, ועוד חישוב אריתמטי בגודל אורדר של S. עכשיו אנחנו רוצים להכליל את הבנייה של ביבר למקרה אריתמטי, ספציפית את המימוש הספציפי שהצגתי קודם שלה. אז יש כאן שני מרכיבים. מרכיב אחד זה היה הגרבלינג סקים, אז מסתבר שאת זה אפשר לעשות במודל האריתמטי, גם כן בלי שום הנחות. שוב, התכונה האבסטרקטית שצריך כאן זה שאם מבצעים גרבלינג למעגל בעומק קבוע, אז האוברד של זה הוא קבוע ואת זה אפשר לקבל. והמרכיב השני זה היה ה-PRG הלוקלי, וכאן אנחנו כבר צריכים, כן, אז אם אנחנו מקבלים, אם אנחנו לוקחים גרסה אריתמטית שלו, זה מספיק לצרכנו. מה זה אומר גרסה אריתמטית של PRG לוקלי? זה אומר שכל, כן, הקלט זה וקטור מעל השדה, הפלט נגיד זה וקטור שהאורך שלו הוא ריבועי באורך של וקטור הקלט, וכל פלט של הגנרטור, אפשר לחשוב עליו בתור מעגל אריתמטי בגודל קבוע, כן, או פולינום מדרגה קבועה במספר קבוע של הקלטים.
כן, אז האם דברים כאלה קיימים? אנחנו לא יודעים. אבל אם מסתכלים על בניות ספציפיות שמשערים שהן בטוחות במקרה הבינארי, ולוקחים הכללה שלהם למקרה האריתמטי, לדוגמה, הנה בנייה כזאת, כל איבר בפלט, אנחנו נבחר באקראי שישה איברים מהקלט, נכפיל את השלושה הראשונים ונוסיף את השלושה האחרונים. כן, תיקחו בנייה כזאת, במקרה הבינארי הוכיחו שהיא עומדת בפני משפחה של התקפות, אז אפשר להראות שגם במקרה האריתמטי הבנייה עומדת באותן התקפות, ויתרה מכך, שוב, זה כיוון מחקר שבני מאוד העמיק בו, והפרטים של הקריפטואנליזה הזאת מופיעים בתזה של הסטודנט שלו, של ליאור זיכרון, אבל מסתבר שיש התקפות שהן עובדות במקרה הבוליאני והן לא עובדות במקרה האריתמטי, אז לפחות התקפות שהן עובדות במקרה הבוליאני ולא עובדות במקרה האריתמטי, ולכן אפשר לשער, אם צריך לשער משהו על סמך ההתקפות הידועות, אז זאת נראית השערה אפילו יותר קונסרבטיבית מאשר הגרסה הבוליאנית שלה. פשוט לא יודעים על שום התקפה, כן, אפשר לחשוב על אנלוגיות מתחומים אחרים, על קודים וכו', גם בהקשרים האלה לא יודעים על התקפות, שוב, יש כמובן דומיינס שבהם לטיסס, נגיד, כשהרעש הוא גאוסיאני, אבל בדומיין הזה ובדומיינים אחרים שנראים דומים, ככל שמגדילים את השדה, זה רק מקשה על המתקיף, לא יודעים שום התקפות שמנצלות שדות גדולים. אוקיי, אז זאת השערה חדשה שאנחנו צריכים להניח אותה, וכאמור, יש עבודת קריפטואנליזה שמנסה לבסס אותה. אוקיי, אז עד כאן הכללנו בצורה טבעית את הבנייה למקרה הבוליאני, אבל עכשיו החלק הנוסף שהיה קל במקרה הבוליאני הופך כאן לקשה. אז קודם כל אני אסביר מה זה וקטור OLE. אז וקטור OLE במקרה הבוליאני היה לנו כאן OT של מחרוזות. וקטור OLE זאת הכללה אריתמטית של OT של מחרוזות. זאת היא פונקציה של שני שחקנים, כן, הפרוטוקול שממש פונקציה של שני שחקנים, שבה הקלט שלי זה כמו קודם, זה איבר בשדה X, אבל עכשיו הקלט של אלון זה זוג וקטורים A ו-B, והפלט שלי זה הוקטור AX ועוד B. כן, אז אני בוחר צירוף לינארי של שני הוקטורים שאלון מחזיק בהם, ושוב, במקרה של שדה בינארי זה שקול ל-OT של מחרוזות, לסטרינג OT. כן, אז במקרה הבינארי יכולנו לממש סטרינג אותי ארוך מתוך סטרינג אותי קצר, על ידי זה שהצפנו כל מחרוזת ארוכה על ידי מחרוזת קצרה. כאן אין לנו את האנלוגיה, כי אנחנו, כאן זה לא 0-1, אני צריך ממש ללמוד צירוף לינארי, אז לא ברור איך, החלק הקל בבנייה הקודמת, לא ברור איך הוא עובד כאן. כן, אז בעצם רוב ההרצאה, שאר ההרצאה תתמקד בשאלה הזאת, השאלה היא איך אנחנו מבצעים את הוקטורס OLE הארוכים האלה עם סיבוכיות חישובית לינארית. זה האתגר שנשאר לנו לפתור. יש שאלות עד כאן? אוקיי, אז בואו נסתכל קודם כל על הבסיס לתוצאה, כן, איך אנחנו בכלל, אם אתם זוכרים, אני אמרתי שאנחנו נעבוד, הפרוטוקולים שלנו עובדים במודל בלק בוקסי, שאין להם את הייצוג של האיברים בשדה כביטים, אלא הם רק יכולים לבצע, יש להם גישה לאוריקל שמבצע את הפעולות של השדה, ובמודל הזה אפילו לקבל תוצאות אפשרות, בלי קשר ליעילות, זה לא טריוויאלי, אנחנו לא יכולים להשתמש בתוצאות הקלאסיות של חישוב בטוח. אז בואו נראה איך אפשר לקבל בכלל פתרון ל-OLE בודד, לא, אנחנו בסופו של דבר רוצים וקטור OLE, אבל ל-OLE בודד במודל הזה. וכאן מה שאני אעשה, אני אתאר את הרעיון המקורי של עבודה של לאור ופינקס, ואחר כך עם הכללות והרחבות בעבודה משותפת עם מנוג' ועמית. אוקיי, אז הגישה הטבעית, כן, אז אני מזכיר, המטרה שלנו היא לחשב את הפונקציה הזאת, כן, שאני לומד AX ועוד B. והגישה הטבעית היא להשתמש בהצפנה הומומורפית, כשההומומורפיזם מבצע, מאפשר ביצוע של פונקציות לינאריות, כן? להכפיל בסקלר או להוסיף שני דברים. כן, אז אם הייתי מצפין באופן הומומורפי את הקלט שלי ושולח לאלון את ההצפנה, ואם ההצפנה היא כזאת שמאפשרת לאלון להכפיל את האיבר המוצפן בסקלר A שהוא יודע, ולהוסיף לו הצפנה של B למשל, זה היה פותר את הבעיה, כי אז הוא היה שולח לי בחזרה הצפנה של AX ועוד B, והייתי מפענח ל-AX ועוד B. הבעיה היא שאין לנו הצפנות הומומורפיות במובן הסטנדרטי, אם תיקחו את הבניות הסטנדרטיות של הצפנה הומומורפית,
הם לא יעמדו בקריטריונים שלנו, הם לא יהיו יעילות חישובית במובן שאנחנו צריכים, וספציפית כרגע למטרה הנוכחית, הם לא ישתמשו בשדה באופן בלק בוקסי. אז איך בכל זאת נוכל להשתמש בשדה כקופסה שחורה? בואו נשתמש בקודים מעל השדה, בקודים לינאריים מעל השדה, שאותם אפשר לממש, כן, בלי לדעת איך מיוצגים איברים בשדה. אוקיי, אז יש לנו כאן מטריצה יוצרת של קוד לינארי, כרגע ניקח אותו כקוד גנרי ותכף נראה מה אנחנו רוצים שהוא יקיים. כן, אז אני אקח את הקלט שלי X, איבר בשדה, רפד אותו קצת באקריות וקודד. כן, אז יש לי כאן, תחשבו על זה בתור הצפנה של X. כן, זה קידוד של הודעה אקראית שמתחילה ב-X. למה זה רעיון טוב? כי עכשיו אני שולח את זה לאילון, את הוקטור הזה, Y, אילון יכול לבצע פעולות הומומורפיות, נכון? הוא יכול להכפיל את הוקטור Y בסקלר A, ואז הוא קיבל קידוד של הודעה אקראית שמתחילה ב-A כפול X. כן, והוא יכול עכשיו להוסיף קידוד טרי של הודעה אקראית שמתחילה ב-B, ועכשיו הוא קיבל קידוד Z שהוא קידוד של הודעה אקראית שמתחילה ב-AX ועוד B, הוא יכול לשלוח את זה בחזרה אליי ואני יכול לפענח, להפעיל את הפענוח היעיל של הקוד הלינארי ולקבל בחזרה את ה-AX ועוד B. כן, האם אני למדתי משהו פרט ל-AX ועוד B? לא, כי הרנדומיזציה כאן מבטיחה שכל מה שאני אראה זה קידוד של הודעה אקראית שמתחילה ב-AX ועוד B, לא למדתי מידע נוסף על A ו-B. אוקיי, האם זה נראה לכם פרוטוקול טוב? לא, זה לא פרוטוקול טוב. למה זה לא פרוטוקול טוב? כי השולח מקבל קידוד בקוד לינארי של הודעה שמתחילה ב-X, יכול פשוט לפענח את ההודעה ולמצוא את X. כן, אז מה רעיון טבעי? רעיון טבעי הוא להוסיף רעש. כן, כאן אנחנו לוקחים את הרעש במודל של ה-LPN style, כן, או של תורת הקודים, אנחנו בוחרים 10% מהקורדינטות באקראי, ולוקחים את האיבר בשדה שכתוב שם ודורסים אותו עם איבר אקראי. זה המודל, כשאני אומר רעש, לזה אני מתכוון. אוקיי, אז עכשיו אפשר להניח שאם הקוד הוא קוד שהוא לא יותר מדי נחמד, כן, הוא אפילו קוד נחמד אבל עם כמות גדולה של רעש, אפשר לשער ואנשים שיערו כאלה השערות כבר בקריפטוגרפיה, בפרט נאור ופינקס שיערו את זה אפילו עבור קודים מאוד ספציפיים, שכרגע קשה מתוך ההודעה, מתוך הקידוד המורש הזה קשה לפענח את X, או אפילו יותר מזה אפשר לשער שקידוד מורש של הודעה אקראית הוא פסאודו-רנדומי, הוא בלתי ניתן להבחנה, גם אם אתם רואים את הקוד, כן, הקוד הוא לא סודי, הקוד הוא פומבי, קיבלתם קידוד מורש של הודעה אקראית, אתם לא יכולים להבחין בין זה לבין וקטור אקראי מעל השדה. אז זאת השערה, בפרט אם אנחנו מניחים שהקוד הוא קוד אקראי, זאת השערה קונסרבטיבית שהיא מכלילה את ההנחה הסטנדרטית של LPN. שוב, מבחינתי זאת הנחה יותר קונסרבטיבית מ-LWE, להניח שזה עובד מעל כל שדה. כן, LWE זה הנחה סטנדרטית, זאת הנחה פחות סטנדרטית, יש פחות התקפות, כן. LLL יודעים להתקיף אותה ביותר צורות מאשר את הדבר הזה. סליחה, את LWE. בעזרת LLL. אוקיי, אז עכשיו באמת, אילון עכשיו לא יכול לדעת... פחות הסתכלו עליה, אבל הסתכלו עליה. זאת אומרת, תראה, יהיה לזה אני חושב השלכה יותר משמעותית אם ההנחה הזאת תישבר, כי זה יגיד, ייתן לך משהו לא טריוויאלי לפענוח של קודים לינאריים אקראיים, כן, או חסרי מבנה, אפשר לחשוב על זה כהולי גרייל של קודינג תיאורי. זה הרעש שמסתכלים עליו בקודינג תיאורי, כן? זה מודל הרעש המיינסטרימי, להוסיף לכל קורדינטי הרעש גאוסיאני, זה לא מעניין את המיינסטרים של קודינג תיאורי. אז אם שברת את ההנחה הזאת, אתה הראית משהו מאוד מאוד לא טריוויאלי על קודים לינאריים כלליים, שזה תוצאה מדהימה בקודינג תיאורי. אז במובן מסוים יש פה גם תג מחיר. אז אני חושב שאנשי קודינג, כשהם חושבים על גישות חדשות לפענוח, בתכלס יש אולי שתיים, שלוש שיטות שונות לפענוח של קודים לינאריים, והן עובדות למשפחות מאוד מאוד מוגבלות של קודים. אז א', יש עבור קוד אקראי, יש לך search to decision, וגם אני חושב שאתה יודע, כל דבר לא טריוויאלי יהיה מאוד מעניין. אבל שוב, אתה יודע, אפשר להמר, לא יודע, אבל...
אני מניח שלא LWE שובר ולא זה שובר. אוקיי, בכל מקרה זאת היא הנחה שכיום היא הנחה שאני חושב די מיינסטרימית, בוודאי המקרה הבינארי שלה נקרא LPN, וכאמור אין סיבה להניח שזה נהיה יותר קל במקרה האריתמטי, בניגוד דרך אגב ל-LWE, שכשמגדילים את השדה ולא מגדילים את המגניטודה של רעש, היא נהיית יותר קלה. אוקיי, אז מה שתיארתי עד עכשיו הוא נראה טוב, כי עכשיו אילון, זה פסאודורנדומי, אז אילון לא יודע את X, כן? האם הפרוטוקול הזה בטוח? לא. למה? כי כרגע הבעיה היא ש... כן, אז יש כאן תרש, מה ששכחתי להגיד, כן, איך ממשיכים בחישוב? אילון מכפיל את מילת הקוד המורשת ב-A, מוסיף קידוד טרי של B עם אקריות. עכשיו קיבלנו גרסה מורשת של קידוד של הודעה שמתחילה ב-AX ועוד B, כשהרש הם באותם מקומות שאני שמתי אותו, וכיוון שאני שמתי את הרש, אני יכול גם לסלק אותו ולעשות פשוט פענוח על ידי זה, פשוט erasure decoding, כן? שזה קל לכל קוד לינארי. כן, אז אין פה בעיה בנכונות, אני אקבל את ה-X ועוד B, הבעיה היא שאני יכול לקבל מתוך הקורדינטות המורשות, כן? אם מקודם טענתי שכל מה שאני מקבל זה רק ה-X ועוד B, כרגע ההודעות המורשות הן בעצם שוברות את הטיעון הקודם ללמה אני לומד רק את ה-X ועוד B, ולמעשה לא קשה לראות שאני יכול ללמוד גם את A וגם את B, ולכן צריך להוסיף עוד תיקון אחד לפרוטוקול הזה שהוא יעבוד, והתיקון הזה זה משהו שנראה אולי קצת מצחיק למישהו שהוא לא רגיל לזה, אבל המשהו הזה זה בעצם חסימה שלי וולונטרית, כן? כמו שאמרנו, הבעיה היא רק ברעש. אז אם אני אעצום עיניים ואני אמנע מעצמי לראות את הקורדינטות שבהן אני שמתי רעש, אז אותו טיעון כמו קודם יעבוד, כן? אז מה שאני אלמד זה רק AX ועוד B. והדרך להשיג את זה, זה על ידי Oblivious Transfer, כן? ושוב, אני לא נכנס לפרטים של המימוש, אבל את ה-Oblivious Transfer זה אפשר לעשות בצורה מאוד זולה, ככה שהוא לא מהווה bottleneck של הסיבוכיות של הפרוטוקול הכולל. כן, אז זה הפרוטוקול, זה הרעיון הבסיסי של נאור ופינקס, לאיך לבצע OLE על ידי גישה לשדה כקופסה שחורה. כן, שימו לב שהפרוטוקול הזה... הוא לא צריך לדעת שום דבר על הייצוג של האיברים בשדה וכו', הוא רק מבצע פעולות ודוגם איברים אקראיים בשדה כקופסה שחורה. זה Oblivious Transfer רגיל של מחוזות, כן. זה M out of N Oblivious Transfer שאפשר לבצע את זה גם בצורה יעילה. או כן. אוקיי. אז המטרה שלנו זה לעשות אותו דבר לוקטורים. הפרוטוקול הקודם, כן, יש בו כמובן בזבוז גדול, אנחנו מבצעים בעצם חישוב אריתמטי מאוד קטן ומבזבזים המון משאבים. אז אנחנו רוצים לעשות את זה בצורה יעילה עבור וקטורים. כן, אז זה הוקטור OLE, אלון יש לו וקטורים A ו-B, אני רוצה ללמוד צירוף לינארי שלהם AX ועוד B. בואו ננסה להכליל את הגישה הקודמת. כן, אני לוקח את ה-X שלי כמו קודם, מרפד באקריות, מקודד, קיבלתי Y, אני מוסיף רעש, אני שולח לאלון. הכל בסדר עד עכשיו. עכשיו, מה אילון רוצה לעשות? להכפיל ב-A. A זה וקטור. כן, יש פה בעיה סינטקטית, כן? איך מכפילים? מה זה להכפיל וקטור בווקטור? כן, וקטור בסקלר אנחנו יודעים, מה זה אומר להכפיל וקטור בווקטור? כן, לא ברור איך עושים את זה, מה זה אומר? אבל אם תחשבו על זה קצת, מסתבר שאם הקוד הזה הוא קוד עם מבנה מיוחד, כן, למשל קוד ריד סולומון, אז אנחנו יכולים לקחת, בעצם ה-Y הזה כרגע זה מייצג פולינום מדרגה נמוכה, נקודות על פולינום מדרגה נמוכה, ואז אם אלון ייקח את A ויקודד אותו גם על ידי פולינום מדרגה נמוכה, הוא יכול עכשיו לכפול את הנקודות על הפולינום Y עם הנקודות על הפולינום של A, ולקבל פולינום מדרגה נמוכה שיאפשר לי, כן, שהוא יוכל לבצע את הכפל ואת החיבור בצורה הומומורפית, וזה יעבוד, כן, וזאת היא פחות או יותר הגישה של נאור פינקס או ההכללה שלה בעבודה עם עמית ומנוז. הגישה הזאת היא, נתחיל בצד החיובי, הצד החיובי זה שהגישה הזאת יכולה לייצר לא רק וקטור Oblivious Transfer, אלא אפילו Oblivious Transfers בודדים, שזה יותר חזק, כן, אפשר לייצר מסה של Oblivious Transfer, של OLE, סליחה, בלתי תלויים אחד בשני, זה אפשר מזה לייצר וקטור Oblivious Transfer, וקטור OLE אבל לא להפך, כן, זה דבר יותר חזק. כשהתקשורת תחת הנחה מתאימה, תחת הנחה של Noisy Read Solomon Codes עם פסאודו אקראיים, התקשורת תהיה מספר קבוע של איברים בשדה לכל OLE. אז זה מצוין.
מה החסרונות? החסרונות הם, כן, אז זה אומר שזה נותן לנו OLE ווקטור OLE עם רייט קבוע. העילות החישובית היא פולילוגריתמית, כי אנחנו לא יודעים לקודד קודי ריד סולומון עם מעגלים בגודל לינארי. כן, זה תוצאה גם כן פורצת דרך אם מישהו ימצא איך עושים את זה. בנוסף לזה, גם מבחינת יעילות קונקרטית והחוזק של ההנחה, יש כאן הנחה קצת בעייתית, כי אנחנו יודעים אלגוריתמים, כן, הקודים האלה הם קודים אלגבריים, יש אלגוריתמים לא טריוויאליים לפענוח, אפילו ל-list decoding, האלגוריתמים האלה מחייבים בחירה אגרסיבית של הפרמטרים, שגורמת, כן, אז יש כמה מאמרים מהזמן האחרון שמציעים ממש פרוטוקולים מעשיים שמשתמשים בגישה הזאת. הבעיה היא שקצת קשה לדעת איך לבחור את הפרמטרים, ואפילו בבחירה הכי אופטימית של הפרמטרים, האוברד של התקשורת יהיה 8, כן, הרייט, זאת אומרת, יהיה צריך, לכל OLE ספציפית צריך, התקשורת צריכה לכלול לפחות 8 איברים בשדה, כן, במקום 2, שזה הדבר, או 1 או 2 במקרה אופטימלי. אוקיי, אז אלה החסרונות של הגישה הזאת, וכאמור, מנקודת מבט שהתוצאה העיקרית של המאמר הזה, הבעיה היא באוברד החישובי. אוקיי, אז מה שאנחנו מציעים זה שני רעיונות שמאפשרים לבצע את החישוב בטוח של וקטור OLE עם אוברד קבוע. הרעיון הראשון זה לבצע מעין היפוך של הפונקציה של הוקטור OLE, זה לא בדיוק היפוך, לכן אני קורא לזה לאו ולא אילוב. אז במקום לבצע, כן, אם אתם זוכרים, נתקענו מקודם בגלל שאנחנו קודדנו סקלר וניסינו להכפיל את הקידוד בווקטור וזה לא הסתדר לנו, אז בואו ננסה לעשות את הדבר הפוך, לקודד וקטור ולהכפיל בסקלר. כן, אז בואו נגדיר את הפונקציונליות החדשה הזאת לאו בתור פונקציונליות שכמו קודם היא לוקחת ממני את X זה סקלר ומאלון וקטור A, אבל עכשיו היא לוקחת ממני וקטור נוסף R ופולטת לאלון R כפול X ועוד A. כן, אז עכשיו הפלט הולך לאלון, כן. כן, מצוין. אוקיי, ועכשיו עם הפרימיטיב הזה, קודם כל נראה איך מממשים אותו, ואחר כך נראה איך מקבלים ממנו את הוקטור OLE המקורי. איך מממשים? כמו שאמרתי, כן, עכשיו אנחנו יכולים לקודד את הוקטור A שלי, שוב, מרפדים אותו באקראיות, מפעילים את הקוד, מוסיפים רעש. כן, אם אתם לוקחים את החלק הימני של המטריצה הזאת, כן, בהנחה שהיא מייצרת קוד עם תכונת פסאודו-אקראיות, הדבר הזה הוא בטוח. עכשיו, אלון יכול לכפול ב-X, סליחה, זה להפך, כן, אלון מתחיל לקודד את A ולשלוח אליי, אני מכפיל מקומית ב-X, מוסיף קידוד טרי של R, ושולח לאלון, אלון מסתכל על זה דרך משקפי ה-OT, ומה שהוא מקבל זה רק AX ועוד R. כן, אם אתם זוכרים, בבעיה המקורית, אני רציתי לקבל את AX ועוד B, אבל אין כאן בעיה, כי אלון פשוט יכול להוסיף ל-AX ועוד R את B, ואני, שאני בחרתי את R, אני פשוט מחסיר את R מהתוצאה. כן, אז אלון שולח לי את התוצאה הזאת, AX ועוד R, זה הפלט של הלאו, כן, הוא מוסיף לו את B ואני מחסיר את R וקיבלתי את AX ועוד B, וקל לראות שאף צד לא למד מעבר למה שמותר לו בבעיה המקורית. כן, אז זאת הסכמה של הפתרון, ועכשיו רק מה שנשאר זה לשאול איך מממשים את הסכמה הזאת בזמן לינארי. כן, אז אנחנו צריכים כאן בעצם שני דברים. כן, אנחנו צריכים הקוד הלינארי הזה, כן, השאלה היא איזה תכונות הקוד הלינארי הזה צריך לקיים. אז קודם כל אנחנו רוצים שהוא יהיה קוד מהיר, במובן הזה שאפשר לקודד אותו בזמן לינארי, כן, הסנדר כאן, אלון הוא היה צריך לקודד, אז אנחנו רוצים קוד שיהיה ניתן לקידוד לינארי, וגם צריך לפענח מחיקות, כן, אז צריך שהקוד הזה גם מאפשר פענוח של מחיקות, לא של שגיאות, זה בעיה יותר קלה, בזמן לינארי. כן, קוד לינארי גנרי מאפשר פענוח של מחיקות בזמן אין בשלישית, כן, או יותר מזה, יותר טוב קצת, אבל נגיד אין בשלישית, כן, בטוח אין בשלישית. כן, אז אנחנו רוצים שהקוד יהיה לו את התכונה הזאת שהוא מצד אחד מהיר גם לקידוד וגם לפענוח, מצד שני הוא צריך להיות קוד קשה. קשה במובן הזה שאם אנחנו מקודדים הודעה אקראית ומוסיפים רעש, אז זה נהיה פסאודו-רנדומי, זה הכרחי לבטיחות של הפרוטוקול. כן, והשאלה היא אם יש לנו קודים שמקיימים את התכונות האלה, אז אם אתם תסתכלו על קודים סטנדרטיים ידועים, הם בעצם מתחלקים לשתי קבוצות,
אם הם מהירים, אז הם לא קשים, אם הם קשים, הם לא מהירים. אז הרעיון שלנו, אבל כן, יש לנו, אם נסתכל בצד החיובי, יש לנו קודים, יש לנו קנדידטים לקודים קשים, כלומר קודים שמקיימים את הנחת הפסאודו-אקראיות, שאנחנו מאמינים שמקיימים אותה, שבהם פעולת הקידוד היא מהירה. כן, למשל, יש הנחה של הלכנוביץ' שאומרת שאם אתם לוקחים מטריצה יוצרת אקראית דלילה, כן, כלומר, תחשבו על כל קורדינטה של מילת הקוד כצירוף לינארי של מספר קבוע של איברים בהודעה, צירוף לינארי אקראי, כן, אז הקוד הזה הוא קוד שניתן בצורה טריוויאלית לקידוד בזמן לינארי, על ידי מעגלים בגודל לינארי, ומשערים שהוא מקיים את תכונת הפסאודו-אקראיות. מה שחסר לו זה רק פענוח ממחיקות בזמן לינארי. כן, אז מה שאנחנו עושים זה אנחנו משלבים בצורה גנרית שני סוגים של קודים, קוד שהוא קשה, אבל יש לו, כמו הקוד שאמרתי כרגע של הלכנוביץ', כן, ויש גם דוגמאות אחרות לקנדידטים יותר קונסרבטיביים קצת. כן, זה קוד שהוא מקיים את תכונת הפסאודו-אקראיות וניתן לקידוד בזמן לינארי, אבל לאו דווקא לפענוח. וקוד שני, זה קוד שאין לו שום תכונות קריפטוגרפיות, אבל הוא נותן גם לקידוד וגם לפענוח מהירים. והצורה שבה אנחנו משלבים את זה, היא מופיעה כאן בציור, כלומר, אנחנו לוקחים את הגרסה של הקוד הקשה, אבל עם מימד מאוד קטן. כן, למה מימד הוא קטן? כי אנחנו רוצים לאפשר איזשהו brute force erasure decoding, צריכים לאפשר brute force erasure decoding, שהוא לא יהיה הבטלנק של כל הפרוטוקול. כן, אז אנחנו לוקחים את הקוד הקשה הזה ומצמידים לו את הקוד המהיר, וכאן שמים אפסים. ועכשיו, שימו לב שקיבלנו את כל התכונות שאנחנו רוצים, כי תכונת הקושי, הפסאודו-אקראיות, היא נובעת מהקוד הקשה, והקידוד היעיל נובע מהעובדה ששני הקודים ניתנים לקידוד יעיל, ופענוח יעיל מתבצע בצורה הבאה. קודם כל אני מחלץ את, משתמש בשורה של האפסים כדי לפתור כאן מערכת משוואות לינארית בפינה השמאלית עליונה, בברוט פורס, בזמן N בשלישית. עכשיו חילצתי את R, אני יכול לבצע קידוד של הקוד הקשה, להחסיר את המרכיב של הקוד הקשה, ועכשיו קיבלתי את המילת קוד בקוד הקל, שאותה אפשר לפענח בצורה יעילה. אוקיי, אז אני אעבור לה, זה הרעיון, והגישה הזאת בעצם מאפשרת לנו לממש את הוקטור OLE בזמן לינארי, שזה נותן לנו חישוב כללי של מעגלים אריתמטיים בזמן לינארים. אוקיי, יש פה אימפלמנטציה וזה עובד. יאללה, שאלות פתוחות. אוקיי, אז רק מילה לגבי הפרמטרים הקונקרטיים, אז הפרוטוקול הזה יש לו רייט של שליש. זאת אומרת, אם עשיתם וקטור OLE של וקטורים בגודל N, אז אתם צריכים בשביל זה לעשות שלושה N, לשדר שלושה N איברים בשדה. אוקיי, יש הרבה שאלות פתוחות, ומי שמתעניין יכול לשאול אותי אחרי הרצאה. אז תודה.